אהלן, אני אריאל גליקסון, אני שמח וגאה להציג בפניכם מצלמה חדשה, מצלמה של סוני, מצלמה שגם יצאה רק השבוע לפני 3 ימים וכבר היא פה אצלנו, אפילו לפני ארצות הברית. סוני PMW150, מצלמת וידאו עם שבב בגודל 1/4 אינץ', עדשת זום מאוד מאוד טובה, זום כפול 20, פילטר ND פנימי מובנה, כניסות XLR, מסך LCD, viewfinder, כל מה שאנחנו צריכים עם מצלמת וידאו סטנדרטית. סוני הוציאו 2 דגמים, PMW150 ו-PMW200. שתי המצלמות האלה בעצם מחליפות את המצלמות המוכרות, את ה-X1 ואת ה-X3. ה-X1 וה-X3, מצלמות שקיימות לדעתי כבר כמעט 10 שנים. עכשיו יש דגמים חדשים. מה החידוש, מה ההבדל העיקרי בין ה-PMW150 או PMW200 לעומת ה-EX1, EX3? האיכות הקלטה. שתי המצלמות האלה מקליטות באיכות הקלטה מאוד מאוד גבוהה, 50 מגבייט פר סקנד, 422. עד לפני שנה, כדי להגיע לאיכות הקלטה כזאת, היינו צריכים לחבר מכשירי הקלטה חיצוניים. היום במצלמת וידאו סטנדרטית, כמו ה-150 או ה-200, אפשר לקבל איכות הקלטה של 50 מגבייט, 422. מה ההבדל ביניהם? ה-PMW200 הוא מצלמת חצי אינץ', שבב בגודל חצי אינץ', ה-PMW150 שבב קטן יותר, שבב 1/3 אינץ'. הבדל נוסף בין שתי המצלמות ומשמעותי יותר בעיניי, ב-150 יש זום כפול 20, ב-200 יש זום כפול 14. לכן לפרויקטים דוקומנטריים, לדעתי, ה-150 יותר מתאימה. יש היום כמה מקבילות לסוני PMW150. המקבילה הכי בולטת למצלמה של פנסוניק, פנסוניק AC160. מי עדיפה, פנסוניק או הסוני 150? לדעתי הסוני לוקחת בגדול, לא רק בגלל האיכות הקלטה. סוני 50 מגבייט פר סקנד 422, פנסוניק 21 מגבייט פר סקנד 420. ליגה אחרת. זאת הייתה היכרות ראשונה עם הסוני PMW150, לדעתי זו המצלמה הבאה בתחום הדוקומנטרי. אני חושב שלא סתם סוני קראו לה PMW150, אם אתם זוכרים, פעם הייתה PD150, אז זאת ה-PD150 של שנת 2013. אני מקווה שזה עזר, אתם מוזמנים להגיע אלינו, אתם מוזמנים לבוא לעשות טסטים, להתנסות בעצמכם, נשמח לעזור, נשמח לראות אתכם. יאללה ביי.